מה היו עושים ברחוב? אני שואל אתכם ליצר הרע. כולם יושבים עד שהיו מתים. אין מה לעשות. מי דוחף אותך קדימה לעשות רע? ומה זה רע, רבותיי? רע זה לאו דווקא רע שאתה מבין רע. הרבה דברים אנשים מגדירים אותם כטוב. מה יש בזה? מה יש בזה? אני סיפרתי לכם ש... אנחנו מדברים תורה, אז מלמדים את האדם איך להיות שולט על עצמו. תדעו לכם רבותיי, שהוא מושל ברוחו מלוכד עיר, אומר שלמה המלך. טוב ערך אפיים מגיבור. מי יותר גיבור? ערך אפיים? מה זה ערך אפיים? הוא מעריך, הוא מוותר, הוא סובל. נעלבים ואינם עולבים. מישהו נותן לו מילה, הוא לא מחזיר לו. מלוכד עיר, אחד לחד עיר, הוא יותר ממך. הוא מושל ברוחו? טוב ערך אפיים מגיבור, יותר טוב מגיבור, הוא גיבור מלחמה. הוא יותר טוב ממך. הוא מושל ברוחו? מלוכד עיר. אתה מוכן סוגל לשלוט על עצמך? זה של אחד עיר קטן על ידך. אז זה אנחנו מלמדים בתורה. מה אנחנו מלמדים פה בשיעורים? איך להיות בן אדם יותר טוב, בן אדם לחברו ובן אדם למקום. איך לחיות בשלום עם האישה ועם השכנים ועם הילדים ועם החמה והגיסה והחם. לא משנה מי, הלו. רבי יוחנן היה מקדים בשלום כל אדם, אפילו נוכרי בשוק. כל אדם שלום. אין גדול יותר מן השלום. אין לנו ברכה שמסיימת את תפילת 18 על הברכת ברוך אתה השם המברך את עמו ישראל בשלום. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי טובה מחזיק ברכה לישראל אלא השלום, שנאמר אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו שלום.